אני רוצה לבקש שלא לתת לאף אחד לעבוד עליכם ועלינו בכלל. מה שקורה לנגד עינינו זאת לא רפורמה, זאת הפיכה משפטית. הם משתמשים בחוקים כדי להשיג את הכוח הנדרש להם. וברגע שיהיה להם מספיק כוח, הם ישתמשו בו בכדי לשנות את החוקים ולבצע את ההפיכה. אז אל לנו לתת להם את השינוי הזה. משמעות החוקים שהממשלה מנסה להעביר היא אחת, להעניק לה את הכוח הנדרש לממש את ההפיכה. אך בואו נאמר להם, נפלתם על האנשים הלא נכונים. נפלתם על דור לא נכון, על אזרחים אוהבי המדינה, על אזרחים מחויבים לערכי מגילת העצמאות. ואנחנו לא ניתן, לא ניתן, לא ניתן. שלום לכולם, שמי זיאד דבור, אני מהכפר בית ג'אן, הכפר שבו אני גר, שם נולדו ילדיי, שם נולדו נכדיי, יש פה את הנכד שלי איתי, וכאן אני רוצה שיקימו את הבית שלהם. כבוד לנכד. תודה רבה. אני דרוזי בדת, ישראלי הלאום, מרצה בכיר באקדמיה, יזם, רוקח ראשי של צה"ל בעברי, זוכה פרס מפעל חיים על דוגמה למנהיגות, מצוינות, יזמות בקידום תעשיית הבריאות. אך אני מאוד נרגש לעמוד כאן לפניכם. אני, יחד עם ההתרגשות, מאוד מודאג, כמו כל אחד שהגיע עד לכאן. מודאג, א', כדרוזי, אני רוצה להגיד כמה מילים. מודאג מכיוון שיומיים לפני התשעה באב בשנת 2018 אושר בישראל חוק לאום. החוק הזה בעיניי זהו היום של שבו חוקק, זהו היום שמדינת ישראל התנערה מהדמוקרטיה. מדינת ישראל התנתקה מערכי מגילת העצמאות וחדלה להיות דמוקרטיה ליברלית. היא נטשה את עקרון השוויון שהוא נעדר מחוק הלאום. פנינו כדרוזים לבג"ץ שישמור על ערך השוויון כמופיע במגילת העצמאות, ולצערי נדחינו. חוק זה מפר בצורה גסה את המגילה, שהיא הבסיס החברתי להקמת המדינה. מגילת העצמאות היא הדבק המחבר בין כל חלקי אזרחי ישראל ללא הבדל דת, גזע ומין. חוק הלאום, יחד עם חוקים אחרים, הם תוצאה של נטייה הולכת וגוברת בקרב מנהיגים קיצוניים פוליטיים ברצונם להתעלם מיסודות המגילה, וזהו חוק עוקף בג"ץ. והוא שולל מבג"ץ את היכולת להגן על המיעוט הלא יהודי. חוץ מההפגנה הגדולה אשר יזמו אותה הקצינים הדרוזים, ואני רואה הרבה פה מהיוזמים בתל אביב, הקול של הרוב נדם. הייתה שתיקת כבשים, כי הרוב האמין שזה לא נוגע לו. אני רוצה להגיד לכם, כי מי שהלך לישון עם חוק הלאום, התעורר עם הפיכה משפטית. מי שהלך לישון עם חוק הלאום, התעורר עם הפיכה משפטית. אם ההפגנות שאנחנו רואים היום ברחבי מדינת ישראל היו מתחילים אז, באותו יום של חקיקת חוק הלאום, לא היינו מגיעים ליום הזה. לא היינו מגיעים ליום הזה. אבל מנגד יש לנו שרים. מה השרים חושבים על השוויון בינינו? סמוטריץ', שר אוצר, הוא תומך בהפרדה בין יולדות יהודיות וערביות.
אם יעברו החוקים, לאן זה ימשיך? להפרדה באוניברסיטאות, באוטובוסים, בקניונים, להפרדה בכיכר הזאת, שלא נהיה יחד. סטרוק, שרת ההתיישבות, תומכת בזכות רופא להימנע מטיפול על בסיס אמונתו. האם כך יהיה בהמשך? גם עם רוקחים, בנקאים, נהגי אוטובוס, כולם. ערבי לא יטפל ביהודי, יהודי לא יטפל בערבי. האם לשם אנחנו רוצים להגיע? הדבר הנוסף לגבי השרים והממשלה הזאת, איך הם מתייחסים לצבא העם? האם בכלל המושג הזה, צבא העם, עדיין קיים אצלהם? בעיניי זה אצלהם נדוש, והם מדביקים לטובי בנינו, למלח הארץ, מילות גנאי. רק חלק מהאזרחים אנחנו יודעים שהוא משרת שירות חובה. חלק עוד יותר קטן משרת ומתנדב במילואים, ונושא בנטל. ומה אנחנו מקבלים הנושאים בנטל? הפיכה משפטית, חוק ציונות, חוק קמיניץ, חוק לאום, חוק שפיטה, והיד עוד נטויה. חוקים אלה הם מכשירים את הדיקטטורה ויוצרים אי שקט חברתי לטווח ארוך. הם יוצרים תחושה של קיפוח, אי שוויוניות, וגורמים לכולנו להרגיש כמו אזרחים סוג ב'. כולנו כאן יחד, אני חושב, בימים האלה מרגישים סוג ב'. זוהי סכנה לדמוקרטיה הישראלית. כמרצה בכיר, אני רוצה לגעת קצת בהשפעה של ההפיכה על האקדמיה. עצמאות האקדמיה תפחת, תהיה פחות חופשית לחקור ולבטא דעות שאינן מקובלות על הממשלה. היא תהיה האקדמיה פחות אובייקטיבית, פחות איכותית ופחות שוויונית. יעלה לחץ על האקדמיים, והם יהיו פחות מוכנים לבטא את דעותיהם ופחות מוכנים לקחת סיכונים אקדמיים, ובסוף תהיה בריחת מוחות. כאיש בריאות, איך זה ישפיע על הרפואה? מערכת המשפט, אם היא תהיה מוטה פוליטית ויצליחו לכופף אותנו, ואני מקווה שלא, היא תביא לעלייה במחירי הטיפול הרפואי. תוביל לירידה באיכות הטיפול והזנחה יותר גדולה של הפריפריה. היא תביא ללחץ רב יותר על הצוותים הרפואיים. צוותים רפואיים יידרשו לדאוג לעצמם שלא יטעו, כדי לא להסתבך בהליכים משפטיים לא שוויוניים. תארו לעצמכם רופא ערבי יטעה בעידן כל החוקים האלה, איך ישפטו אותו? לכן בעידן הזה יגבר הלחץ על הצוותים, אותם צוותים שמשתייכים למפלגות לא מפלגות השלטון או לא שייכים לרוב, וזה יביא לעזיבת מקצוע הרפואה, הרוקחות, הבריאות, המחקר, האקדמיה, וכך שוב יברחו מוחות. אני גם יזם, וכיזם קטן אני רוצה להגיד כמה מילים על היזמות בישראל בעידן ההפיכה המשפטית. ההפיכה תשפיע מאוד שלילית על האקוסיסטם היזמי על ידי פגיעה בוודאות המשפטית של יזמים. בקושי גובר באכיפת חוזים והסכמים, כמו גם הגברת אי הוודאות בתחום הרגולציה על עסקים, תוך פגיעה ביכולת לצפות את סביבת העבודה העסקית והעתידית. כמובן להוסיף לכך את הפגיעה בתדמית ישראל בעולם. ואני רוצה להגיד, ככל שהפוליטיזציה של מערכת המשפט תלך ותגבר, כך צפויה פגיעה בתחומים אלה ואחרים שהסתמכו. על מה הם הסתמכו? הסתמכו על הגנה משפטית הוגנת ואפוליטית. וברגע שיהיה המערכת פוליטית, אין להם על מה להסתמך. אני רואה את התעצמות המחאות, וזה מפריח בי המון תקווה. אני ראיתי את השיירות העולות לירושלים, וזה הביא לי דמעות בעיניים. ולכן אני אומר, התקווה עוד לא עבדה. זה מזכיר לי את שירו של שלמה ארצי, שאומר, פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם, ומתחיל ללכת.
ורואה כי חזר האביב והוריק שוב אילן מן השלכת. אז בואו יחד נמשיך ברוח מגילת העצמאות, על פי המשפט וההמנון שאליו אני מאוד התחברתי, להיות עם חופשי בארצנו. חופשי, דמוקרטי, ליברלי. אסיים בערבית, עינדי אמל, עינדי אמל, עינדי אמל. יש בי תקווה, יש בי תקווה, והתקווה שנקום ליום חדש. תודה רבה.